טמפרטורה הזיה, השמש עושה לטוב. אז אני ככה, מה שאני מאחל לך זה שיהיה לך מזל טוב, אושר ואושר, שמחה בחיים, המון בריאות, המון כיף, שתהני לך מכל רגע, ואל תוותרי אפילו על רגע אחד, שתמיד יהיה באושר, בשמחה ובכיף, עם הילדים, עם הבעל, עם מה שאת רוצה שיהיה לך, אל תוותרי אפילו על טיפה קטנה, כי אבא אוהב אותך ורוצה שיהיה לך רק ורק ורק טוב. עד אהובה שלי, שיהיה לך המון המון מזל טוב, שתהיי מאושרת ובריאה, ושיהיה לך המון המון נחת מהילדים, שתגשימי את כל משאלות ליבך. אוהבת אותך. נו, תצא אותי מגע. נו. איזה התרגשות הילדה שלי, בת 40. אני יושבת על הברכה קטנה שאני כל כך אוהבת אותך, בוא תצלם אותי מהפוזה כאן. טרנינה, אוי, אני יפה. עדי שלי, ילדתי שלי, איזו התרגשות את הקטנה שלי בת 40. מאחלת לך שדרכך תמשיך להיות נעימה וטובה, שתאמיני בעצמך ילדה שלי, בקשורייך, ביכולתך, שיתגשמו כל משאלותייך, הקסומות, הכמוסות והגלויות. מהפעם הראשונה שהחזקתי אותך כתינוקת בזרועותיי, ידעתי שאת מיוחדת, החיוך שלך כבש אותי, הבאת לי שמחה לחיי, היית כמו כוכב בעיר ונוצץ, הארת את הסביבה לעולם. אל תפסיקי לזרוח ילדה שלי, לצחוק ולשמוח, יש לך את כל כך הרבה מה לתת לעולם. הצחוק שלך והחיוך שלך תמיד עשה לנו שמח. מי ייתן וכל חיי יהיו מלאים בצחוק, שכל יום יהיה מלא בחיוכים, שהשמיים תמיד יאירו לך, שהחיים ירעיפו לך שמחה, אהבה, ברכה, מזל והמון בריאות. בראבו! ננני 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 ננני, הילדה שלי בת 40, הילדה שלי בת 40, איזה כיף! הללויה! אדיר. מזל. טוב. עד 120 שנה. אוהבים אותך, ילדה. עד, מזל טוב, יפה שלי, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. אוהבת אותך מלא. מה אני אאחל לחברתי הטובה, שהיא כמו אחותי בלב. קודם כל, אני שמחה שאנחנו התחלנו את גלגול החברות שלנו לפני הרבה שנים. והנה אנחנו פה ביחד, עדיין חזקות מתמיד. כל כך הרבה חוויות ביחד, וגם בתקופה האחרונה, וגם השנה האחרונה הייתה כיפית במיוחד, שהיינו ביחד בסיני ובאילת ובקיבוץ דן אז ובקאנטרי, ועוד מעט אנחנו נוסעות ביחד ליוון, ואני ממש מחכה לזה. כיף להיות איתך, וכיף להיות עם הילדים המהממים שלך, ועם בעלך המהמם. יש לך משפחה מדהימה שאני אוהבת מאוד מאוד מאוד. תודה שאת בחיים שלי,
תודה על מה שאת בשבילי. תמיד אכפתית ותמיד דואגת ותמיד מייעצת. וכיף לי להיות איתך, מלאה בתבונה ובחוכמה וסקסית והכל. הכל בבחורה אחת. אז שיהיה לך המון אושר ושמחה, נחת בלב, בריאות שלמה. תהני מהמשפחה, תהני מהזוגיות, ותהני מהחיים. בשביל מה אנחנו פה, לא? את כל התכנונים שלנו אני לא אחשוף פה, לא יודעת מי יראה את זה ברש גלי, אבל I keep it in mind. שרופה עלייך. עד! היי נשמה שלי! וואי, את פתחת לנו פה את חגיגות 40, ואין יותר משמח ומרגש מזה שזה מתחיל אצלך. אז קודם כל, אני רוצה להגיד לך שאני ממש ממש מודה בכל יום שאת חלק מהחיים שלי. אני אוהבת אותך, ואני רוצה לאחל לך שב-40, כמו ב-40 שנים הקרובות, הראשונות, אז גם ב-40 שנים הבאות וגם לאחריהן, עד 120, שתמיד תחגגי את החיים. שתמיד תהיי מאושרת, שתמיד יהיה לך טוב. שתמיד תזכרי שהדברים הקטנים בסופו של דבר הכי חשובים, וכשיש לנו את הדברים הקטנים, שזה המשפחה, וכל מה שעושה אותנו מאושרים, זה באמת הכי חשוב. אז אני מאחלת לך שתמיד תהיי מאושרת, שתמיד תהיי שמחה, שבאמת, שתמשיכי להיות כזו מדהימה כמו שאת, חברה, אימא, אישה, בת להורים שלך, כזו מהממת כמו שאת, ואני אוהבת אותך ומאחלת לך את כל הטוב שאפשר לאחל, ושתמיד תחגגי, כמו שיש לנו פה את ריקי מרטין משנות ה-90 שגדלנו עליו, שבא והעיף אותנו, אז גם את תזכרי שככה התחלנו ושנמשיך ככה להתקרחן עד הסוף. נשיקות, נשמה שלי, אוהבת אותך. עדידוש, יום הולדת שמח, שיהיה לך אושר, בריאות, אהבה, שמחה, כל מה שאת צריכה. מקסימה, תמשיכי להיות כמו שאת. גיל 40 זה הגיל שאפשר להתחיל, תהני. נשיקות, אוהבת.